אז שלום לכולם, אנחנו נמצאים היום במשדר של לוח משדרים של הורייזון בעקבות המצב. נמצאת איתנו פה היום רים גאנם, אני עוד מעט אספר קצת עליה. אני אספר לכם רגע מה זה קהילת הורייזון ובעצם שתבינו מה אנחנו עושים מדי יום. אז בעצם קהילת הורייזון זה קהילה של מובילי ומחנכי החלל הישראלית, ובעצם אנחנו נפגשים עכשיו למשדרים ככה לספר לכם יותר על החלל. ורים היא חברת קהילת הורייזון, אז רים, הבמה שלך, שיהיה בהצלחה ו... תודה רבה. אנחנו נתחיל לשמוע. אני אעשה רגע share screen, נוריד את זה. אז שלום לכולם, קוראים לי רים, עוד ממש דקה וחצי אני גם אציג את עצמי בצורה טיפה יותר רחבה, אבל ברוכים הבאים להרצאה שלנו היום, שנקראת מגלים את סודות היקום. אם תשימו לב, יש פה גם עוד תת כותרת שנקראת פולר 2, ואנחנו בעצם עומדים להתמקד היום בפרויקט, ואני ממש אדבר עליו לעומק עוד מעט. ואני ממש ממש מקווה שפחות או יותר חצי שעה, 40 דקות הקרובות, ייתנו לכם סוג של הפוגה עם המצב הנוכחי שקיים בארץ. אז אני מקווה שהזמן שלנו ביחד יתרום כזה להפוגה קלה, ושבאמת יהיה לנו כיף ביחד. אז כמו שאמרתי, קוראים לי רים. מי אני? אני סטודנטית שנה רביעית להנדסה מכנית. בעצם אני לומדת במכללת אפקה בתל אביב, ואני ממש לקראת סוף התואר, שזה די מרגש. דבר נוסף שאני תמיד, אם כששואלים אותי כזה, תציגי את עצמך, אז אני תמיד אומרת שאני אוהבת מדע וחלל. וזה באמת, זה באמת נכון. אני... מדע, חלל וכל מה שקשור לזה, זה בגדול האהבה הכי גדולה שלי. וכל דבר שאני עושה, בעצם כל צעד שאני עושה בחיים, זה תמיד קשור למדע וחלל. ואני משערת לעצמי שזה שאתם נמצאים פה היום, כנראה שגם אתם מתעניינים במדע וחלל. אז יצא לי לעשות כמה דברים שקשורים לחלל. באמת, בראש ובראשונה זה קהילת הורייזן. אני חלק מהקהילה הזאת, אני חברה פעילה בקהילה הזאת. אני גם מנטורית בתוכנית ספייס לאב של קרן רמון, שזה אומר להנחות כיתה בפעילויות שקשורות לחלל. וגם יצא לי להקים בעצם במכללה שאני לומדת בה, באפקה, מועדון חלל, שזה עושה בדיוק, המטרה שלו היא בדיוק כמו שאנחנו עושים כאן היום, זה באמת לאחד בין כל אוהבי החלל שנמצאים במכללה, וזה באמת כאילו אחת החוויות היותר מדהימות שיצא לי לעשות. ועוד משהו נחמד שאני תמיד אוהבת לספר על עצמי, זה שיש לי שני כלבים. יש לי כלב בשם צ'יפי בן 15, שהוא בעצם הכלב שנמצא בתמונה העליונה, ויש לי כלב בשם מיני סימבה, שהוא בן 4 חודשים. זה תמיד. אני, כשאומרים לי להציג את עצמי, זה תמיד. אני אוהבת חלל ויש לי כלבים. אז כמה מילים בעצם, ואני אגיד שנייה למה אני מדברת על התמחות. היום אני הולכת להציג לכם פרויקט, שבאמת מתקשר לעניין הזה של לגלות את סודות היקום. אבל כדי בעצם לדבר על מאיפה הפרויקט הזה הגיע ולמה אני הולכת לדבר עליו, חשבתי שיהיה נחמד לדבר על ההתמחות שהובילה אותי בעצם לעבוד על הפרויקט הזה. אז באמת, במהלך הקיץ האחרון יצא לי לעבוד על פרויקט בשם פולר 2, כחלק מהתמחות קיץ שעשיתי במאיץ החלקיקים, במרכז לחקר חלקיקים הגדול בעולם, שזה נקרא סרן. זה בעצם מרכז שנמצא בשוויץ, בג'נבה בשוויץ. ובאמת ביליתי שם 3 חודשים ועבדתי שם על פרויקט מגניב בתחום החלל. וממש חשוב לי להגיד כמה מילים על ההתמחות, כי ההרצאה הזאת מיועדת בעצם לתיכוניסטים. ובגדול, זה אומר שעוד כמה שנים מהיום, כל אחד ואחת מכם יכולים להגיש להתמחות הזאת, ואתם יכולים לטוס ל3 חודשים ולעבוד על פרויקט מגניב שקשור לפיזיקה, למדע, לחלל. אז אני לא יודעת אם אנחנו נפרסם את המצגת בסוף, אבל גם אם לא, אני אבקש שיוסיפו קישור. אני גם הוספתי את הקישור פה באמת לאתר שקשור להתמחות הזאת, כי ההרשמה לסבב הבא של הקיץ הבא כבר נפתחה. בגדול, זה נקרא CERN Summer Student Program. זה באמת לטוס ולעבוד 3 חודשים על פרויקט שמשבצים אותי אליו. אני לא בוחרת את הפרויקט, אני בעצם משובצת לפרויקט שקשור לפיזיקה, לאסטרופיזיקה, לכימיה,
לכל מה שאתם יכולים לדמיין עליו. זה ממש גן עדן למדענים ולמהנדסים, וזה עבודה אינטנסיבית של שעות על גבי שעות, אבל זו אחת החוויות המדהימות. ברקע פה אתם יכולים ממש לראות בעצם את כל התלמידים שהיו איתי בתוכנית בקיץ האחרון, וזו באמת אחת החוויות המדהימות. והעובדה שאני זוכה בעצם היום להציג לכם את הפרויקט הזה שאני הולכת לדבר עליו, היא באמת בזכות העובדה שזכיתי לעבוד עליו בזכות ההתמחות הזאת. אם יש מישהו שירצה כזה לדבר על זה בהמשך או לשאול אותי שאלות, גם הוספתי ממש בסוף המצגת את האינסטגרם שלי, ואני תמיד זמינה לשאלות, ואני תמיד יותר משמחה לעזור כאילו לכל מה שקשור בהתמחות הזאת, כי אני באמת חושבת שזו אחת החוויות המדהימות למדענים ולמהנדסים שפשוט יכולה להיות. ועכשיו, פולר 2. אז כמו שאמרתי, אני שובצתי לפרויקט בעצם שנקרא פולר 2. זה פרויקט בתחום החלל, ובעצם פולר 2 הוא מה שנקרא גלאי להתפרצות גמא, שאנחנו ממש עוד שנייה נדבר על מה זה גלאי להתפרצות גמא, מה זה התפרצות גמא. אבל זה הפרויקט, זה הפרויקט. מצד שמאל יש את הלוגו של הפרויקט. בעצם הצטרפתי לצוות שהייתי, עבדתי תחת מנחה, ועם צוות של כמעט 6 אנשים, חלקם מהנדסים, חלקם פיזיקאים, חלקם אסטרונומים, חלקם אסטרופיזיקאים. אז זה באמת היה גיוון מאוד רחב של אנשים שעובדים ביחד על פרויקט שקשור לחלל. אז לפני שניכנס בעצם למה זה פולר 2, מה המטרה של הפרויקט הזה, כמו שאמרתי, הוא גלאי להתפרצויות גמא, הוא גלאי ל-GRB. אז מה זה GRB? למה אנחנו קוראים לזה גם GRB? כי זה באנגלית, פשוט קוראים לזה Gamma Ray Bursts. וזה פשוט יותר נוח להגיד GRB מאשר להגיד התפרצות גמא כל הזמן. אז מה זה בעצם GRB? הכי פשוט, נעזרנו בבינה המלאכותית. כשאנחנו מדברים על תופעות חלל, הרבה פעמים מאוד קשה לבוא ולייצג את התופעות האלה בצורה כזאת שהמוח שלנו יכול בעצם להבין על מה אנחנו מדברים. וזה מאוד נחמד לעזר בבינה המלאכותית כדי לקבל פחות או יותר תחושה של על איזה אירוע בחלל אנחנו מדברים פה. אז באמת גם אני וגם המנחה שלי שאלנו את הבינה המלאכותית מה זה GRB, וקיבלנו אוסף של תמונות. מאוד נחמד לשים לב שכל התמונות האלה הן די דומות בקטע של אנחנו מסתכלים פה על משהו שהוא מדמה התפרצות, מדמה פיצוץ. ובאמת כשאנחנו מדברים על GRB, אנחנו מדברים על האירועים הכי עוצמתיים ביקום מאז המפץ הגדול. תדמיינו פשוט פיצוץ עוצמתי אז בחלל. הפיצוץ הכי גדול שאתם יכולים לדמיין, הפיצוץ הכי אנרגטי שאתם יכולים לדמיין, זה GRB. ממש כמו שרואים פה בתמונות, תדמיינו פשוט פיצוץ. וזה באמת אירועים שנמצאים בחלל, ואנחנו מדברים פה על סדר גודל שהרבה פעמים לנו קשה להבין את זה עד הסוף. אנחנו מדברים פה על דברים באמת ענקיים. עכשיו, למה אנחנו קוראים להם GRB, או בעברית התפרצות גמא? כי בעצם כשיש את ההתפרצות הזאת, נפלטת לנו כמות אדירה של קרינת גמא. קרינת גמא היא קרינה אלקטרומגנטית, היא פשוט, תדמיינו, יש לנו פיצוץ, ובעקבות הפיצוץ הזה יש לנו קרינה שנפלטת החוצה. בגלל שהקרינה שנפלטת היא קרינת גמא, להתפרצות קוראים התפרצות גמא. עוד דבר מאוד חשוב להבין על האירועים האלה, זה שזה יכול להתחיל משניות בודדות. אנחנו באמת יכולים לדבר על התפרצויות שיכולות להיות תוך שנייה אחת, ועל התפרצויות שיכולות להימשך במשך שעות. וזה מדהים, כי בסופו של יום אנחנו מדברים על שני סוגים. אנחנו מדברים על התפרצויות ארוכות והתפרצויות קצרות, אבל זה שניהם אירועים אנרגטיים וחזקים ועוצמתיים באותה מידה. כאילו זה לא שאחד עדיף על השני, זה פשוט שני אירועים שקורים, כאילו שני סוגים שונים של אותו אירוע שקורה בחלל, ושניהם פשוט ענקים. עוצמתיים ועזים. אז זה בעצם GRB. עכשיו, ההתפרצות הראשונה בעצם שבני האדם הצליחו לגלות הייתה ב-1967, וזה באמת התפרצות שלא היה, המטרה לא הייתה לחקור אותה. מה שקרה באותה תקופה היה שלצבא ארצות הברית היו לוויינים צבאיים, והלוויינים האלה קלטו אירוע בחלל שהם לא הבינו מה זה. לקח כמעט שנתיים אחרי הקליטה הראשונה,
אחרי הזיהוי הראשון כדי להבין שבאמת מדובר בפיצוץ אנרגטי ושמדובר ב-GRB. וזה בעצם מה שאנחנו מסתכלים עליו פה. ההתפרצות הראשונה הייתה 8 שניות. אם תשימו לב, ממש הפיק של הגרף מתחיל, שמתחיל ב-0, מסתיים ב-8. וזה, איך הם ידעו שזה בעצם GRB, איך הם ידעו שזה בעצם ההתפרצות הזאת? זה פשוט כי זה לא היה דומה לשום דבר אחר שהיה לפני. וכמו שאמרתי, לקח להם שנתיים עד שהם הצליחו בעצם להבין על מה מדובר. וזה מדהים לחשוב על זה. אנחנו כבר כמה שנים, עברו כמה שנים מ-1967, ואנחנו בכל זאת עדיין לא מבינים את התופעה הזאת עד הסוף. בני אדם עדיין חוקרים את התופעה הזאת ללא הפסקה. ואז נשאלת השאלה, למה GRB? כמו שאמרתי, הכותרת של כל ההרצאה הזאת זה לגלות את סודות היקום. עכשיו, יש סיבה למה אנחנו קוראים, למה ההרצאה נקראת ככה. וזה באמת נשאלת השאלה, איך, למה החקר של GRB בעצם יתרום לנו להבנת סודות היקום. עכשיו, אני כן אקח רק שנייה ואני אגיד שכל התמונות במצגת, שזה די מגניב לחשוב על זה, כל התמונות במצגת, זה או תמונות של בינה מלאכותית, או תמונות שהצוות שעבדתי איתו, המנחה שעבדתי איתו, או אני אפילו צילמנו. וזה הדבר המגניב כשאנחנו מדברים על חקר חלל ועל פרויקטים חדשים, זה שבאמת זה דברים שהם שלנו, זה דברים שמתחילים מאפס, ואנחנו מתקדמים איתם כל פעם צעד קטן, ואז אנחנו בעצם בונים לנו ניסוי משל עצמנו, מחקר משל עצמנו. אז זה נחמד לדעת שכשזה כבר משהו שהוא שלנו, מחקר שהוא שלנו, אז זה בעצם אנחנו מצלמים את התמונות, אנחנו בונים את כל המערך הזה, וזה מדהים לחשוב על זה. אז בחזרה למצגת שלנו, למה GRB? למה שאני רוצה לחקור? סבבה, אז אוקיי, יש לנו תופעה בחלל, היא תופעה מגניבה, עוצמתית, חזקה, מה זה עוזר לנו? ובאמת המחקר של GRB הוא ממלא תפקיד מאוד מכריע בקידום ההבנה שלנו בפיזיקה, אסטרופיזיקה וקוסמולוגיה. יש כל כך הרבה שאלות פתוחות ביקום. מאיפה, אנחנו יודעים, נכון, אז אנחנו יודעים שיש את המפץ הגדול, אנחנו יודעים שהיקום בעצם, זה היה את המפץ הגדול, ואז נוצר היקום וכל מה שקשור לזה. אבל, יש מלא שאלות פתוחות. למה? איך? מתי? בעצם אנחנו מנסים להבין, מה היה ביקום שלנו לפני? אנחנו נמצאים בחלל כל כך עצום, וכדור הארץ הוא נקודה מאוד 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 קטנה ושברירית בעולם הזה. ואנחנו רוצים להבין בעצם מה קורה מסביב, מה קרה לפני. בגלל ש-GRBs הם פיצוץ כל כך ענק, זה בעצם פיצוץ גם שנמשך לתקופה מאוד ארוכה, וזה גם פיצוץ שמשאיר אחריו מה שנקרא afterglow. זה משאיר אחריו בעצם סוג של, תחשבו על זה, סוג של ניצוץ מאוד עצום. ובזכות הדברים האלה אנחנו בעצם יכולים לחקור את העבר שלנו. לא, את מה שהיה ביקום עוד לפני. יותר מזה, אנחנו גם יכולים להבין איך נולדים כוכבים, איך מתים כוכבים, לגלות סודות על חורים שחורים. כשאנחנו מדברים על אירוע בסדר גודל כזה, על פיצוץ כל כך עוצמתי בחלל, אז שווה לחקור את זה, כי אנחנו, יש כל כך הרבה שאלות שכנראה ניתן לענות עליהן, בזכות ההבנה שלנו לנושא הזה. וצריך להבין שעד לרגע זה, עד שאנחנו מדברים פה עכשיו, יש מחקרים שקשורים ל-GRBs ללא הפסקה. ללא הפסקה, כל הזמן באופן קבוע. אנשים חוקרים את הנושא הזה, מהנדסים ומדענים עובדים ביחד כדי להבין את הנושא הזה לעומק בצורה הכי טובה שניתן, כי זה באמת כלי מאוד חזק שיכול לעזור לנו להבין את הסודות של העולם שלנו בצורה משמעותית יותר טובה. אז זה למה אנחנו חוקרים ספציפית את ה-GRBs נגיד, ולא אירוע אחר בחלל. ואז מגיע הפרויקט הקטן שאני רוצה לדבר עליו היום. אז מה זה פולר 2? כמו שאמרתי, פולר 2 הוא גלאי שהמטרה שלו היא בעצם לזהות את ה-GRBs האלה. אבל הוא לא רק מזהה אותם, יש לו תפקיד אחר. אז פה מצד ימין, אתם יכולים ממש לראות בעצם את המבנה תלת מימדי של איך הפרויקט הסופי ייראה, בעצם איך המכשיר ייראה. ואנחנו עוד שנייה גם נדבר מה עושים עם המכשיר הזה. אבל קודם כל ננסה שנייה להבין מה משמעות השם. אז
פולר, המילה פולר מגיעה מהמילה polarization באנגלית, שזה בעצם אומר כיתוב בעברית, ואנחנו נדבר על זה עוד רגע. אבל המילה פולר גם היא בעצם, המכשיר הזה פולר הוא פולרימטר. פולרימטר הוא מכשיר למדידת תכונות הכיתוב של גלים אלקטרומגנטיים. עכשיו, מלא מילים, מה זה אומר? כיתוב היא תכונה. אפשר להסתכל על זה כתכונה של האור או של הגל. בצורה הכי פשוטה שיש, אנחנו יכולים לחשוב עליה כממש כיוון, כיוון האור או הגל, הכיוון וכאילו הזווית שהגל מגיע נע ממנה. וזה כאילו הצורה הכי פשוטה לחשוב על זה. אבל אם אנחנו כאילו רוצים להתעמק טיפה יותר, ממש אפשר לחשוב על, תחשבו שגל פשוט הולך לכיוונים שונים, אז אנחנו בעצם מנסים להבין את הכיוונים האלה. וזה למה זה נקרא פולרימטר, כי זה מחשב מודד את הפולריזציה. זה מכשיר שמודד כיתוב. מה זה אומר, אבל איך זה מתקשר בעצם ל-GRB שלנו? אז כמו שאמרנו, GRB, בעצם בעת ההתפרצות, נפלטת לנו קרינת גמא, קרינה אלקטרומגנטית. הקרינה הזאת נפלטת החוצה. לאן? למלא כיוונים שונים. המטרה שלנו בפרויקט הזה, בפולר 2, זה בעצם לחקור את הכיווני ההתפזרות האלה. אנחנו נרצה לחקור את הכיתוב של הקרינה הזאת. וזה המטרה של המכשיר הזה. עכשיו, פה מצד ימין רואים את המכשיר הסופי. זה בעצם השאיפה היא שזה המכשיר הסופי שיהיה לנו. הוא עדיין לא בנוי. מה שאנחנו הולכים בעצם, אנחנו ממש הולכים לאט לאט עכשיו להתחיל להרכיב אותו ביחד, אבל המכשיר הסופי עדיין לא בנוי. כשהוא יהיה בנוי, אנחנו בעצם, שזה הולך להיות עוד כמעט שנתיים, זה הולך להיות ממש ככה, זה סדר הגודל שלו פחות או יותר. עכשיו, השאלה אבל, למה שנרצה לחקור את הכיתוב ולא תכונה אחרת של האור או של הקרינה? יש כל כך הרבה תכונות. לכל דבר יש מלא תכונות, אז למה שנרצה דווקא את הכיתוב? כי זו אחת התכונות הבודדות שלא נחקרה כמעט בכלל עד היום. פשוט עד כדי כך, כמו שאמרנו, ה-GRBs הם מאוד, כאילו מאוד חשוב להבין אותם, כדי להצליח להבין את סודות היקום שלנו, כדי להצליח לענות על שאלות מאוד מאוד פתוחות בעולם שאנחנו חיים בו. אבל כדי לעשות את זה צריך בעצם לחקור את כל התכונות, לא בהכרח תכונה אחת וזהו. וכשצוות המחקר בעצם בא והחליט שהם רוצים לחקור משהו שקשור ל-GRBs, הדבר הראשון שעלה זה שאף אחד לא יסתכל אף פעם על הכיתוב יותר מדי. ובאמת אין מספיק מחקרים בנושא, וזה למה המכשיר הזה בעצם הומצא. המכשיר הומצא ונבנה במטרה לחקור בעצם את תכונת הכיתוב, כי זו באמת תכונה שלא נחקר. ואז בזכות בעצם המחקר החדש הזה, הנושא החדש הזה, אנחנו יכולים לחשוף את, באמת את הדברים שעד היום אנחנו לא מבינים. תחשבו על זה שיש לנו פשוט מלא תשובות, אבל מסביב לתשובות האלה יש מחסומים מאוד גדולים שצריך להתחיל להוריד לאט לאט. וזו השיטה שלנו פה. אנחנו מתחילים כל פעם לענות על שאלה אחרת, ולהוריד עוד רבד ועוד רבד, ולהתחיל להיכנס יותר לעומק, ולהבין את הדברים יותר טוב. וכדי לעשות את זה, צריך להבין את הכל, את כלל התמונה. ולכן צריך להבין את כלל התכונות. וזה למה אנחנו חוקרים ספציפית את הכיתוב, כי זה כמעט ולא נחקר עד היום. אז זה באמת מה שפולר 2 עושה, הוא חוקר בעצם את התכונה הזאת. ועכשיו כמה עובדות מעניינות על המשימה הזאת שנקראת פולר 2. אז כמו שיש את בראשית 2, שהיא משימת המשך לבראשית, פולר 2 הוא משימת המשך לפולר. ובאמת הייתה לנו משימה שנקראה פולר, וזאת משימה שאנחנו נדבר עליה עוד מעט, אבל פולר 2 הוא מכשיר שממש ממשיך את העבודה שנעצרה במשימה של פולר 1, או פולר בשמו המקורי. והנה החלק היותר מגניב. המכשיר הזה הולך להישלח בעצם לתחנת החלל הסינית ב-2026, שזה ממש עוד שנתיים. ואם אנחנו נחזור טיפה אחורה למכשיר עצמו,
אז פה מצד ימין אתם ממש יכולים לראות משהו כזה מעגלי ומוזר. אז בגדול זה החלק שברגע ששולחים את כל המכשיר הזה לתחנת החלל הסינית, הזרוע הרובוטית בתחנת החלל הסינית הולכת בעצם להתחבר לחלק הזה, וככה בעצם מרכיבים את המכשיר על הצד החיצוני של תחנת החלל. וזה מגניב, כי אני תמיד חשבתי שבגדול אסטרונאוטים צריכים לעשות את זה, אבל מסתבר שלא, וזה למה יש את החלק הזה. אז פה זה המכשיר, ופה זה נטו כדי שיהיה לנו אופציה בעצם להחזיק את המכשיר ולשים אותו מעל תחנת החלל הסינית. ועוד פרט מידע מגניב לא פחות, זה שזה כמו כל מחקר אחר, זה שיתוף פעולה של מלא אנשים ביחד, במלא מדינות. אז גם שוויץ, גם סין, גם פולין וגם גרמניה, כולן עובדות ביחד על הפרויקט הזה. שזה מדהים, כי לחשוב על זה שבמחקר בתחום, גם במחקר באופן כללי, אבל גם ספציפית בתחום החלל, זה תמיד מדובר על הרבה שיתופי פעולה. אז זה ממש נחמד להסתכל על זה כפשוט מלא מדינות שעובדות ביחד כדי להגיע למטרה הסופית הזאת. אז זה פולר 2. וכמו שאמרתי, זה משימת המשך של פולר. אז פה ברקע, זאת תמונה שצולמה ב-2016, וזה בעצם רגע השיגור של פולר ב-2016 למה שהיה אז מעבדת החלל הסינית, ולא תחנת החלל הסינית. ובאמת זה מכשיר שנשלח לשם, והוא הצליח לעבוד במשך 6 חודשים ולזהות GRBs ללא הפסקה. הוא הצליח לזהות בעצם 55 GRBs. מתוך ה-55 האלה שהמכשיר הצליח לזהות, מתוכם לקחו בעצם את החמש הכי עוצמתיות, כאילו החמש הזיהוי של העניין הכי עוצמתי, ועליהן בעצם בסיסו את המחקר שעליו פולר 2 נבנה. עכשיו, המשימה נמשכה 6 חודשים, ובאמת אחרי זה כבר המכשיר התחמם יתר על המידה, ולצערנו הרב הוא גם התפוצץ, וזה גם למה המשימה הפסיקה. אבל אנחנו ממש, כאילו פולר 2, אם אנחנו חושבים על זה, הוא ממש לקחו את התוצאות מפולר, ניתחו אותם, ועכשיו בונים את המכשיר החדש הזה, כדי לשלוח אותו בעצם לחלל, כדי שימשיך בגדול מאותה נקודה שפולר עצר. זה ממש משימה, כאילו זה המשכיות לכל דבר. אז אם אנחנו מסתכלים שנייה על ההבדל בין המכשירים, בעצם נשאלת השאלה למה אנחנו צריכים משימת המשך. אם כבר שלחנו מכשיר והוא זיהה את ה-GRB שאנחנו מחפשים, אז סבבה, אז הוא לא זיהה הרבה, אבל הוא זיהה, 55, מתוכם אמרנו שיש לנו 5 שהן ממש כאילו טובות שאנחנו ממש רוצים לנתח, אבל למה בעצם אנחנו צריכים עוד אחד? אז העניין הוא כזה, נכון שאמרנו שאנחנו חוקרים את הכיתוב, אנחנו חוקרים את הזוויות, אז התוצאות שהתקבלו היו במספרים מאוד נמוכים. משמע שהמכשיר היה מדויק, אבל לא מדויק מספיק. ופולר 2 הוא מכשיר ברגישות משמעותית יותר גבוהה, טכנולוגיות יותר מתקדמות, וכל זה יתרום לנו בעצם כדי שנוכל לקבל זיהוי יותר מדויק להתפרצויות. בעצם מה שקורה בדרך כלל זה כשיש לנו משימה ראשונה ואנחנו לוקחים את התוצאות ממנה ומנתחים אותן, אנחנו מבינים מה צריך לשפר למשימה הבאה. וכדי לאפשר בעצם זיהוי מאוד מדויק של ה-GRBs, כדי להצליח לקלוט בעצם זוויות מאוד גבוהות, כיוונים מאוד, כדי שנצליח בעצם לזהות את הכיתוב, את הכיוון, אז מאוד חשוב להבין להבין שאנחנו צריכים משהו שהוא משמעותית יותר רגיש ויותר מדויק. וזה למה פולר 2 בעצם קיים. עוד דבר שאפשר לשים לב, זה גם הסדרי גודל. פולר 2 מבחינת גודל הוא פי 2 יותר גדול מפולר. פולר היה בסביבות ה-50 קילו, אז פולר 2 הוא כמעט פי 2 יותר מבחינת המשקל, שזה המון. אנחנו מדברים פה על מכשיר שהוא באמת כבד. אז באמת פה ממש גם אפשר לראות את ההבדל בין המכשירים מבחינת הצורה שלהם. עכשיו, אם נעשה שנייה זום אין,
אז כמו שאמרתי, יש לנו, אם נחזור שנייה אחורה, אז יש לנו את איפה שהזרוע הרובוטית מתחברת, ואז יש לנו את המכשיר עצמו, שזה הקופסה הזאת. אם אנחנו נכנסים טיפה פנימה לתוך הקופסה עצמה, אז אנחנו יכולים לראות שיש מלא חלקים, מלא חלקים שחורים. ואם אנחנו נעשה תמונה, אם אנחנו נגדיל את החלקים האלה, זה בעצם מה שנקבל. אז פה, מה שאנחנו מסתכלים עליו, זה נקרא מודולו. מודולו זה פשוט השם המדעי שניתן לכל אחד מהפולרימטרים בתוך פולר. כמו שאמרנו, פולרימטר הוא המכשיר שמודד את הכיתוב, אז פולר בנוי מ-100 כאלה. יש לנו 100 כאלה שמחוברים ביחד. זה בעצם גם אחת הסיבות ללמה אנחנו עומדים לקבל תוצאות מאוד מדויקות, זה כי זה באמת, זה לקחת, במקום שאנחנו ניקח גלאי אחד, כאילו במקום שאנחנו ניקח מכשיר אחד שיכול לבצע את הזיהוי, אנחנו בעצם שולחים 100 כאלה. וגם עוד משהו מגניב שאפשר להסתכל על זה, זה שיש פה את כל האלקטרוניקה. כאילו בעצם יש לנו את ממש את הגלאי, שזה זה מה שמבצע את פעולת הזיהוי בעצם של ה-GRBs, לזה מתחברים כל האלקטרוניקה, ובזכות האלקטרוניקה הזאת אנחנו גם נוכל ליצור קשר בעצם עם המכשיר הזה מהחלל. כאילו תחנת החלל הסינית תוכל ליצור קשר עם המכשיר, וגם עם כדור הארץ, שזה מאוד חשוב. עוד פרט מידע מאוד מגניב זה שהחלקים בחלק התחתון, איפה שאנחנו רואים פה צבעים שהם, איפה שאנחנו רואים פה חומרים שהם בצבעים ירוקים, אז זה עדיין דברים שמוסיפים באופן קבוע. בעצם כל פעם שבודקים האם המכשיר יכול לבצע, אם המכשיר מספיק טוב, אנחנו תמיד מוצאים את הבעיות, ואז אנחנו מתקנים אותם, ואז מוסיפים עוד דברים. אז אותו הדבר גם פה, המהנדסים והמדענים בעצם שחוקרים את שחוקרים את הנושא הזה ובעצם בונים את הפרויקט הזה, הם כל הזמן בודקים מה חסר ומוסיפים. אז נגיד, הבעיה העיקרית שהייתה לפולר, המשימה הקודמת, הייתה שהוא התחמם יותר מדי. ובעקבות זה שהוא התחמם יותר מדי, היה צריך בעצם לבצע, כאילו, לא היה להם מכשיר קירור בגדול, לא הייתה להם מערכת שיכלה לקרר את המכשיר הזה. ופה נכנס לתמונה העובדה שעם פולר 2 הם עושים בדיוק, הם פותרים את הבעיה הזאת. יש פה, באחת מהקופסאות האלה, הם ממש הוסיפו מערכת קירור כדי לוודא שהמכשיר לא יתחמם יתר על המידה. שזה דברים מאוד חשובים, כי זה כל הזמן משתנה. בכללי, התכולה של החלק הפנימי של פולר, למעט כאילו ה-100 פולרימטרים שלנו, היא תשתנה באופן קבוע עד שהם יהיו בטוחים במיליון אחוז שהמכשיר מוכן ואפשר לשלוח אותו לחלל. ועכשיו נשאלת השאלה, אבל מה הצעד הבא? אז יש לנו מכשיר, אנחנו יודעים מה מטרת המחקר שלנו, אנחנו יודעים מה הוא אמור לעשות, אנחנו גם, יש כבר את הבסיס למחקר, יש את המכשירי, יש ממש את הפולרימטרים, הם מוכנים, יש את המבנה הבסיסי, אבל נשאלת השאלה, מה הצעד הבא לפני השיגור לחלל? אז באמת צריך להבין שלפני שמשגרים משהו לחלל, צריך להבין איך מנתחים את המידע שעומד להתקבל. וצריך להבין האם המכשיר מספיק רגיש, האם הוא מספיק מדויק, האם הרגישות שלו מספיק טובה, והאם בעצם יהיה ניתן להפעיל אותו בחלל. כי אם, אוקיי, סבבה, יש לנו מכשיר שאנחנו יודעים פחות או יותר מה הוא אמור לעשות. איך אני יודעת אבל שהוא ממש יכול לעשות את מה שאני רוצה שהוא יעשה? יש סיכוי שזה לא יקרה. יש סיכוי שמשהו יתקלקל באמצע. וצריך גם להבין, כשאנחנו שולחים משהו לחלל, לא באמת יש, כאילו אין לנו דרך לתקן את זה אחרי זה. אם אני עכשיו שולחת ניסוי לתחנת החלל הבינלאומית, וזה מגיע למצב שיש לי תקלה, יהיה מאוד קשה לתקן את התקלה הזאת. אז מנסים למנוע כמה שיותר עוד מלפני השיגור לחלל. צריך לוודא, לא ב-100%, אלא במיליון אחוז, שאנחנו מבינים את כל מה שצריך להבין לפני שאנחנו שולחים את המכשיר לחלל. וכדי לעשות את זה, מבצעים הרבה הרבה ניסויים על כדור הארץ. וזה בעצם גם החלק שאני לקחתי בפרויקט הזה. זה באמת לבצע את הניסויים על כדור הארץ. אז יש לנו משהו שנקרא קליברציה במעבדה. בגדול, אנחנו מדמים
תנאי חלל שהמכשיר אמור לעבוד בהם. עכשיו, אני לא מדברת על ואקום וכל מיני כאלה, לא, אני מדברת על שלב אחד לפני. אנחנו באמת פשוט צריכים להבין האם המכשיר יכול לזהות קרינה, האם אני, כמי שיושבת במעבדה, יכולה לנתח את הקרינה הזאת, והאם אני מצליחה להבין גם את המידע המתקבל מהקרינה הזאת. אז באמת התמונה שנמצאת פה היא תמונה שאני צילמתי מהמעבדה שאני עבדתי בה. ופה אם אתם, אנחנו נתחיל מפה, אז פה יש לנו את הפרוטוטייפ, בעצם פה יש את המכשיר. אם אתם רואים פה את החלק השחור שכאן, אז זה בעצם הפולרימטר. זה נכון, אמרנו שיש לנו 100 כאלה בתוך פולר 2, אז זה אחד מהם, זה אחד מהם שעליו בעצם ביצענו את את הניסויים כדי לבדוק אם הוא עובד. יש לי אותו גם, כשסיימתי את ההתמחות גם קיבלתי אחד מהם פה, אם אתם צריכים לראות, קיבלתי ממש את החלק הזה בתור מתנה בגדול. אין פה את האלקטרוניקה, זה נטו רק החלק הפלסטיק החיצוני, ויש גם את החלק הפנימי שלו, שזה כל מה שראינו בעצם בתמונה, לא כולל האלקטרוניקה. אז על משהו כזה אנחנו עשינו את הניסויים, כדי לבנות בגדול מה שאתם מסתכלים עליו פה. יש פה ממש, אם אתם רואים את כל הפיסות, זה פיסות אלומיניום בגדול, זה שולחן שנבנה במיוחד לניסוי, זה שולחן שנבנה שנה לפני שאני הצטרפתי לצוות, גם על ידי תלמיד שהיה סטודנט, שהיה בעצם חלק מתוכנית מההתמחות שאני עשיתי, פשוט הוא היה שנה לפניי, אז הוא בנה את השולחן הזה. ואני בעצם, כשאני באתי, אז אני המשכתי מאיפה שהוא הפסיק, ואני בניתי את כל את כל המערך קליברציה בעצם, כדי שיהיה ניתן לעשות את הקליברציה הזאת. אז פה באמת יש לנו ספקי כוח, בעצם הם, זה ספקים שממש, בגדול זה כמו להכניס משהו לחשמל, צריך דרך לספק כוח, אז יש לנו באמת ספקי כוח. מאחורה יש לנו את האלקטרוניקה, אז בעצם האלקטרוניקה מחברת גם בין ספקי הכוח, וגם בין הפרוטוטייפ, ומהפרוטוטייפ גם בחיבור למחשבים, ופה ממש אפשר לראות את המחשבים שגם הפרוטוטייפ וגם, כאילו שהפרוטוטייפ בעצם מחובר אליהם. ואז יש לנו, פה למעלה, יש לנו סורס, אנחנו קוראים לו המקור, זה בעצם, הוא מדמה את ה-GRB. אז מה שקורה בעצם, כמו שאמרנו, המכשיר שאנחנו עומדים לשלוח אמור, בעצם אמור להישלח כדי לזהות GRB. אז אנחנו עושים פה אותו בסיס. אנחנו שמים פה מקור שאני אדבר עליו עוד רגע, אבל הוא באמת, יש פה מקור שמקרין קרינה על המכשיר שלי. ואז הקרינה של המכשיר שלי בעצם עוברת דרך האלקטרוניקה ומגיעה כל הדרך למחשב. היא מגיעה למחשב, אנחנו בעצם קולטים, אנחנו מזהים את את המידע הזה לתוך תוכנה שפותחה במיוחד בשביל לבצע את הניסויים האלה. התוכנה הזאת מצליחה לקבץ את כל המידע שלי בתור קובץ, ואז את הקובץ הזה אני מתחילה לנתח, אני מתחילה להפעיל עליו כל מיני דברים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, כדי להבין בעצם אם התוצאה שאני מקבלת הגיונית. וזה ממש מה שהולך לקרות בגדול לפולר בתחנת החלל. אם מדמיינים את השולחן כחלק החיצוני של תחנת החלל הסינית, אז פולר שלי הוא באמת יישב עליה מלמעלה, ואז הוא יקלוט קרינה מכיוונים שונים מן הסתם בתחנת כאילו מעל תחנת החלל, ואז כשהוא יקלוט את הקרינה יהיה ניתן בעצם לקבל את האינפורמציה הזאת ולנתח אותה. עכשיו, איך מדמים אבל GRB במעבדה? מה זה הסורס שלי? אז הסורס שלי הוא באמת, הוא חומר רדיו-אקטיבי. מה שאתם רואים פה מצד שמאל, זה באמת החומר שהוא הרדיו-אקטיבי, החומר שבפנים. בחוץ זה פשוט בשביל ביטחון. ובגדול, החומר הזה נמצא כאן. אנחנו מכניסים אותו לפה, יש פה ממש פתח שאפשר להכניס לו את החומר הרדיו-אקטיבי, והחומר הרדיו-אקטיבי הזה הוא בעצם מקרין קרינה שאנחנו מסתכלים עליה, כי אנחנו מדמים אותה לקרינת GRB, אנחנו מדמים אותה בעצם לקרינה שנפלטת מהפיצוץ של ה-GRB, מהפיצוץ שקורה בחלל. וזה אחד הדברים נראה לי היותר מגניבים, כי אני אישית לא יצא לי באמת אף פעם להסתכל על חומרים רדיו-אקטיביים, בטח שלא לעבוד איתם, אז פה אנחנו ממש
כאילו פה ככה עובדים, ככה, זו הדרך שבה בעצם מדמים אירועים שקורים בחלל, באמת משתמשים בחומרים רדיואקטיביים. ספציפית לא החומר שנמצא פה בתמונה, החומר שאנחנו השתמשנו בו הוא טיפה שונה, אבל זה על אותו בסיס, זה ממש, זה חומר שהמטרה שלו היא לדמות את הפיצוץ האנרגטי הזה שקורה בחלל, כי אין לנו דרך באמת לבדוק את זה חוץ מזה. עכשיו, עוד יתרון זה העובדה העובדה שאני מסתכלת על חומר רדיואקטיבי ידוע, זה אומר שאני גם יודעת את הספקטרום אנרגיה שלו. אני יודעת פחות או יותר מה התוצאה שאני מצפה לקבל. אני יודעת שאם אני לוקחת את זה כקרינה, אז אני ממש בטוחה במיליון אחוז שיש לי גרף שאני צריכה לקבל בסוף, אחרי שאני עושה את כל הניתוחים ואת כל העיבוד מידע, ובזכות זה שאני יודעת בעצם מה החומר שאני מתעסקת איתו, אני גם יודעת מה התוצאה. וככה בעצם אנחנו עובדים עם המכשיר הזה. אנחנו בעצם עם פולר 2, אנחנו פשוט בודקים, כאילו אנחנו קולטים קרינה מחומר רדיואקטיבי, אנחנו מנתחים אותה, ואז אם התוצאה הסופית שמתקבלת דומה למה שאני מצפה, אז זה אומר שאנחנו בכיוון הנכון, וזה אומר שהמכשיר עובד. אם היא לא, אז זה אומר שהמכשיר לא עובד. זה אומר שמשהו לא תקין וצריך לשנות אותו. ואז מה הלאה? אחרי שאנחנו קולטים את המידע, אנחנו צריכים להתחיל לנתח אותו. וזה תהליך שלוקח הרבה הרבה זמן. צריך בעצם להתחיל להבין מה עושים עם כמות המידע שיש לי ביד. כמו שאמרנו, בסופו של יום, המטרה הסופית שלי היא להבין בעצם שאלות פתוחות שקשורות ל-GRB. אבל כדי להבין אותם, צריך להבין קודם כל איך לנתח את המידע המתקבל. אז אחרי שאנחנו מקבלים מידע מהקרינה בעצם, אחרי שאנחנו מקבלים מידע לתוך המכשיר, אנחנו צריכים להתחיל לאט לאט לנתח אותו. וזה לא מובן מאליו, זה דברים שיקח לנו הרבה זמן לעשות, כי זה באמת משהו זה ניסוי וטעייה. לוקחים מידע, מנתחים אותו, אם הגרף נראה נכון, אז זה מעולה, אם זה לא נראה נכון, אז צריך לחזור אחורה ולנסות להבין איפה הטעות ולנסות לשנות את הטעות, וככה זה בעצם ממשיך כל הזמן. זה כל הזמן לשנות וכל הזמן לעשות דברים חדשים, כדי בעצם באמת להבין מה, על מה אני מסתכלת. וכמו שאמרתי, היתרון שבניסויים על כדור הארץ, זה שאני יכולה לדעת גם מה התוצאה הסופית שאני מצפה לה. אם אני לא יודעת מה התוצאה הסופית שמצפה לה, זאת בעיה, אבל פה אני יודעת. אז אם בסוף אני מקבלת משהו שדומה לנגיד לגרפים שאני יודעת ששייכים לחומר הרדיואקטיבי הזה, אז מעולה, זה אומר שאני בכיוון הנכון. ואם אני לא, אז זה אומר שאני כנראה צריכה לחזור אחורה ולעשות שינוי. וזה בדיוק מה שאתם רואים פה, זה פשוט מלא גרפים שונים, כי זה באמת מה שהיה. זה לנתח את המידע כל הזמן באופן שונה. ואז אחרי שאני מנתחת את כל המידע ומבדל שזה נכון והמכשיר מוכן לשיגור בעצם, ככה אפשר לדעת שאנחנו יכולים לעבור הלאה ולהתחיל לבנות אותו באמת. ובשנייה שאנחנו בונים אותו ובשנייה שהוא מוכן לשיגור לחלל, עושים גם עוד פעם. עושים בדיקה כוללת, מוודאים שאנחנו מצליחים להבין את המידע, מוודאים שאנחנו מצליחים לנתח את המידע, ורק אז בעצם יהיה את השיגור לחלל. וזה הדבר המדהים כשאנחנו מדברים על חקר חלל של נושאים חדשים. זה באמת העובדה שזה מלא שאלות פתוחות, זה מלא שאלות מחקר, כל אחד ואחת מאיתנו פה יכול מחר להחליט שיש לו שאלת מחקר שהוא רוצה להקים פרויקט שלם סביב זה. וזה החלק הכי מדהים, שאפשר באמת לעשות את זה. פשוט צריך לקחת את השאלה הזאת, להבין לאן אנחנו שואפים להגיע, ואז להתחיל לבנות. וככה בעצם אנחנו עונים על שאלות, ככה בעצם אנחנו מצליחים להבין את העולם שאנחנו חיים בו, ולהבין את המציאות שאנחנו נמצאים בה, להבין את היקום שאנחנו נמצאים בו. כי עד היום, את הגרפים האלה אף אחד לא באמת עשה לפני, אז אין לנו באמת למה לצפות, ואז אנחנו מתחילים לבנות אותם, ואנחנו מתחילים לנתח אותם, ואנחנו מתחילים כדי באמת להגיע למצב שאנחנו מצליחים לחקור את התופעה שלנו, במקרה הזה את ה-GRB, בצורה מאוד מאוד טובה ומאוד נכונה, כדי באמת להגיע למחקרים שהם טובים, ולמחקרים שיכולים לעזור לנו כבני אדם להבין גם את החיים שלנו.
אז זה לדעתי החלק הכי יפה כשאנחנו מדברים על חלל, הנדסת חלל, פרויקטים שקשורים לחלל, זה באמת העובדה שזה דברים שאין יותר, אין פה גוגל. אנחנו לא יכולים להיכנס עכשיו לגוגל ולכתוב מה התוצאה שאנחנו מצפים לקבל מכיתוב של GRB. אנחנו פשוט לא יכולים, כי אף אחד לא עשה את זה לפני. אבל בעוד כמה שנים יהיה אפשרות לחפש את זה, כי עד אז המכשיר כבר ישוגל לחלל וכבר נקבל ממנו מידע. וזה כנ"ל אותו הדבר לכל פרויקט שקשור לחלל, כל פרויקט שמנסה לענות על שאלות חשובות על היקום שלנו, כל פרויקט שמנסה לענות על שאלות מאוד חשובות בחלל שאנחנו נמצאים בו. וגם שאלות שקשורות לכדור הארץ. בסופו של יום החקר שלנו הוא באמת במטרה להבין מאיפה בני אדם באו, כאילו מאיפה בני אדם נוצרו, איפה אנחנו נמצאים, מה קורה עם הכוכבי הלכת מסביבנו, מה קורה עם הגלקסיות מסביבנו. וזה למה אנחנו עושים חקר בחלל, ואני חושבת שזה הדבר הכי מדהים כשאנחנו בעצם מדברים על פרויקטים כאלה, שזה פרויקטים קטנים, זה פרויקטים שאני אישית נגיד, עד שלא יצא לי לעבוד עליו, לא ידעתי שהוא קיים, אבל היום אני גם מבינה את המשמעות של הפרויקט הזה, וכמה המשימה שלהם באמת חשובה, כמה המשימה של הצוות הזה היא באמת חשובה, כדי שנוכל להבין את העולם שאנחנו חיים בו. וזהו. בתקווה שהשיגור יהיה עוד שנתיים, ואז כל אחד יוכל לצפות בו ביחד, ומי יודע, אולי אם מישהו מכם יחליט להירשם להתמחות, יצא לו אפילו לעבוד על הפרויקט הזה גם. פה מצד ימין הוספתי גם את האינסטגרם שלי. אני, כל מה שקשור לחלל בגדול אני עושה שם, אז אם למישהו יש שאלה, או אם כישורים או משהו, אז אני ממש זמינה, אז מישהו הכי בנוח לשלוח הודעות, וזהו, אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שהיה כיף. ואם יש שאלות, אז אתם יותר מוזמנים לשאול. רים, תודה רבה קודם כל, היה ממש מרתק. יש פה כמה שאלות שעלו בצ'אט. מישהו שאל, זה יכול להיות פיצוץ באורך של שנות אור? לא. הפיצוץ, כשאנחנו, אוקיי, כשאנחנו מדברים על שנות אור, זה לא, אנחנו לא מדברים על יחידת, אוקיי, אני אחדד את זה ככה, אנחנו לא מדברים על יחידת זמן. פה ספציפית אני מדברת ממש על, זה יכול להיות, או כמה, ממש שניות עד שעות, לא ידוע לנו על משהו שהוא מעבר לכמה שעות בודדות. אבל שוב, לא ידוע לנו עד לרגע זה. יכול להיות שבעתיד, כשימשיכו לחקור את הנושא הזה, הם יגלו פיצוצים שנמשכו יותר זמן, אבל כרגע הגבול הוא כמה שעות בודדות. מעולה. יש שאלות נוספות? אם כן, אתם מוזמנים גם להצביע, ואנחנו ניתן לכם את רשות הדיבור. ועד שתשאלו, אני קודם כל אגיד תודה רבה, רים. היה ממש מרתק, מגוון, שונה. זה באמת ככה פותח לחבר'ה בתיכון, בחטיבה ותיכון, את המחשבה על באמת לימודים אקדמיים, ולאן באמת אפשר עוד להגיע ולהרחיק. אז תודה על באמת הרצאה שונה ומאוד מאוד מעניינת. וגם נחכה לשיגור, וגם מחכים לשמוע עוד ממך. וזהו, שתודה רבה, ושיהיה לכולם המשך יום נעים. אנחנו מתראים בשידור הבא, שהולך להיות עם רן לבנה, שהיה מנכ"ל קרן רמון. אז כולכם מוזמנים. וזהו, רים, באמת באמת תודה. ממש בכיף. להתראות, ביי. ביי ביי.